שמי אלברט אברהם זקין, נולדתי בפרוץ מלחמת העולם השנייה למשפחה ספרדית טהורה. ולמה אני מציין זאת? כי יש כאלה שלא. אני... סמכתך. איך? אתה סמכתך. אני סמכתך על בטוח. אני גם אזרח פורטוגזי, והוכח על ידי איזה פרופסור מאוניברסיטת תל אביב, שכדי לקבל את הפספורט שלי בחזרה, שאני ממוצא פורטוגזי, יוצא האינקוויזיציה ב-1497 מפורטוגל. משפחתי התפזרה. רוב המשפחה שלי התנצרה ונמצאת בדרום ארגנטינה בברזיל. אתה נולדת איפה? אני נולדתי בעיר פז, למשפחה יהודית ממוצעת, בת 5 נפשות. יש לי 2 אחים ו3 אחיות. אחת כבר נפטרה לאחרונה. אתה יליד 39? מה? יליד 37. 37. אני יליד 37, ינואר 37. ועלית באיזה שנה? 1953 עליתי לארץ, אבל אני עזבתי את מרוקו בגיל בר מצווה. ועליתי לצרפת במסגרת עליית הנוער. תכף נגיע לזה. לא נדבר על זה. אוקיי. לא, כדי למקם את זה. אוקיי. עכשיו אנחנו נתחיל קצת לשמוע. סיפרת קצת על הרקע של המשפחה, מהאינקוויזיציה בפורטוגל. אני רוצה שדווקא נדבר על ההורים שלך. הוריי... מה שמותיהם? אבא שמו מרדכי, בפורטוגזית מורדוך, עם עץ בסוף. אמא סול, שמש. לא שמש, היא נקראת סול. זה שמש. אני לא הכרתי את הסבים שלי משני הצדדים, ולא את הסבתות שלי. למה? מכיוון שנפטרו. אני נולדתי אחרי. אתה צעיר? אתה קטן? לא, בינוני, אבל לא הכרתי אותם, כי הם היו די מבוגרים. ההורים שלך איך נפגשו? ההורים שלי נפגשו במה שנקרא שידוך משפחתי. אני יכול להגיד את זה מכיוון שאז, מאחר ואנחנו ספרדים טהורים, אז התקשרו עם משפחות כישראלים. אז גם אימא במקור מפורטוגל? כן, כן. זאת אומרת, אימא שלי מהוריה, או 2 דורות לפניה מפורטוגל. 2 דורות? לא, יותר. 3 דורות מפורטוגל. היא כהנית, כלומר משפחת כהן. אבא היה חייט, והכין בגדים לכל האצולה שם שהייתה. היה תופר על האצולה? רק, הוא לא... איפה גרתם? גרתם במלח? לא, תכף. אנחנו גרנו בשכונה היהודית הדרומית, כי הצפונית היא של הצרפתים אז. אבי, כשהצרפתים נכנסו ב-1912, אפריל 1912, והכריזו על מנדט זה רשות של הטריטוריה, אבי נפצע בתקופה הזאת, מיד להכרזה, כי המקומיים התמרדו
והתנגדו לצרפתים, ואז פנו ליהודים והרגו בהם ופצעו בהם. אבי היה אחד מהם שנפצע. יש רשימה, אבי נמצא בפנים ברשימה הזאת. הוריו היו סוחרים זעירים, כאשר שרפו להם באותו זמן שרפו להם את בית העסק ואת הבית שלהם, כלומר כבר זה היה בפס? בבקשה? בפס? כן, כן, הכל בפס. ההכרזה שנעשתה בפס, מכיוון שאז פס, על פי ההיסטוריה שאני מכיר, הייתה עיר הבירה מדינית. ואז כל ההכרזות המדיניות המרוקאיות צרפתיות נעשו שם. וכתוצאה מהכיבוש הזה, אני אקרא לזה כיבוש כי זה היה כיבוש. מה זה כיבוש? הכיבוש הזה של הצרפתים הביא מרד נגד היהודים, ונהרגו 80 יהודים באותו אירוע. שזה היה מתי? זה היה ב-1912, אפריל 1912. ולמה אני מציין את זאת? כי אני, כשדיברתי עם אבי וסיפר לי, כשכבר בגרתי שהוא נפצע וכולי, אז היום, בתקופה הזאת שאני פנוי, חיפשתי מקורות לדבר, ולא מצאתי את המקורות. אז איך הוא סיפר לך על זה? זה היה משהו שהוא... זה פשוט. ראיתי אצלו איזה צלקת בצוואר, ושאלתי אותו מה זה, אז הוא סיפר לי שרצו לחתוך אותו. הם, המוסלמים, אתה רואה, המוסלמים האלה מפריעים בכל מקום, גם פה וגם שם. זאת אומרת, אנחנו נרדפים. אז מה עוד רוצה, אדוני? אני רוצה להבין קצת על האווירה שבה גדלת, על הרחוב אווירה ביתית, ספרדית טהורה. דיברו לדינו ביניהם, חלק מהזמן. כשלא רצו שנבין, אבל הבנו כי גדלנו על זה. זה אחד. והדבר השני זה לא היינו עמידים ביותר, אבל חיינו. אבל לאחר שהריחוש של ההורים, הוריי, נשרף, הם ירדו מהנכסים שלהם ובחרו את הבתים האחרים שהיו להם כדי לחיות. אני גדלתי באווירה טובה, אפשר להגיד. לא... אתה נולד שנתיים לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. כן, נכון. איזה השפעה... היית בן שנתיים כשפרצה המלחמה, אבל איזה השפעה הייתה למלחמה על החיים שלך? תכף אני אספר לך דבר שאמא שלי סיפרה לי, כשבגרתי הייתי בן 5-6, משהו כזה. אז השנתיים האלה שלפני המלחמה, פרצה המלחמה, כבר היהודים התכנסו ביניהם, סגרו להם את האזור שלהם, כלומר את הרובע איפה שהיו, וכבר הרגשנו, אני כילד הייתי ערני כזה, אפשר להגיד ערני, אפשר להשתמש במילה הזאת. הייתי מאוד ערני, ואז הבנתי שקורה משהו. והדבר שהפריע לי היה שחיבו את האורות בבית, כדי להסתתר. זה אחד. למה הסתתרו? הסתתרו בגלל הגורמים שהתחברו לגרמנים. והיו גורמים כאלה, גם מצד הערבים שהיו. ואז ברגע שיש איזו תופעה נגד היהודים, זה מה שאני זוכר. תופעה נגד היהודים, בכל מקום בעולם נאמר, אלה היו מתקוממים נגד היהודים, הם, הערבים. ואז היהודים היו הקורבן.
אז היו צריכים להתגונן. התגוננו בדרכים שלהם. מה זה אומר? מה זה אומר? היו מחוברים, אם אפשר להגיד, אני אומר, מה ששמעתי אז, בביטוי שלהם, התחברו לציונים. ומה זה הציונים? זה השליחים שבאו מהארץ לארגן אותם. ותכף נגיע לזה, מכיוון שביניהם אני נפלתי. מה זה נפלתי? התחברתי. ומהמלחמה, אני ניצול השואה, שתדע, כתוצאה מהעניין הזה. ניצול שואה מכיוון שגרמניה... מה הסתיימה כשהיית בן 8? לא, לא. למה בן 8? בן 8? 39 הייתה המלחמה, נגמרה ב-45, זה 8, כן, אבל אחרי המלחמה, לא, אני אומר, במהלך המלחמה. במהלך המלחמה הגרמנים הכריזו על יהודים שנולדו בזה, מאחר וכבר לקחו חלק מהם, מהגברים, כבר לקחו אותם למחנות בליביה, בלוב. מהקהילה שלכם? מפס? מהקהילה, כן. ומה לקחו? לקחו את ראשי הקהילה קודם כל. אני זוכר ראש קהילה מסוים, בשם דנן. דנן. שנלקח לגרמניה? כן. שנלקח לאחד המחנות באירופה. ולא חזר? כן. לא חזר. במקרה, לאחר המלחמה, אני לא יודע אם זה הייתה בת או נכדה או משהו, אני לא יודע, לא זוכר עכשיו, התחתנה עם אחד האחים שלי. לא אמרתי את הקטע הזה ואני אציין אותו. יש קטע שאבי בגיל 20 התחתן לאישה הראשונה שלו בעקבות הפציעה שנפצע במאורע הזה. אני עכשיו זוכר את המילה, למאורע קראו טריטל 1912. במאורע, אז הוא היה פצוע, הקים משפחה ראשונה. נולדו לו שני בנים. ואחד הבנים האלה, שהוא אחי, התחתן עם הנכדה או הבת של הדנן הזה, שהלך לאושוויץ אולי, או למקום אחר. מה זאת אומרת האישה הראשונה? איך? למה אמרת האישה הראשונה? מכיוון שהתחתן אחר כך אבא, האישה נפטרה. נפטרה כתוצאה מלידה. הייתה בהיריון והיא בלידה נפטרה, ואז אבי, בשביל לשמור על ילדיו הקודמים, חיפש אישה, מצא את אמי והתחתן. ואז אמי זו האישה השנייה. היא גילה את כל ילדיו. בטח, היא גילה. אבל באווירה מאוד טובה, כי האחים האלה, לא היה הבדל ביניהם לבינינו, כלומר הם קיבלו אותנו. אלברט, שאלה. בבקשה. החברים שלך בילדות, כן. היו גם סמ"טים או שהם היו ילדי פס, יהודים? כלומר, אם היו ספרדים טהורים? האם זה שינה בכלל? הייתה לזה איזושהי משמעות כילד? היו לי חברים בבית ספר. בחרת אותם אם הם סמ"טים או לא? איך? האם בחרת אותם לפי השיוך? לפי המעמד אני חושב. באמת זה הייתה... בכל זאת היו הבדלים בין המשפחות. בית הכנסת שהלכתם אליו. אני לא הלכתי כל כך. אני הולך להגיד לך משהו שהרבה ילדים לא היו כמוני. אני הייתי אתאיסט מילדות. מגיל 5-6 כבר הבנתי את העניין,
ולא התחברתי. איך קיבלו את זה? לא התחבר. הוריי היו ליברליים, כלומר, בחרת, תבוא, לא תבוא, תלך לבית כנסת, אל תלך. מה שכן, אני לא למדתי במסגרת החדר, לא הייתי בחדר, היה חדר שם, לא הייתי שם. האחים שלך היו? אני לא יודע, אני לא זוכר, אני לא יודע, ואני לא חושב. האח ש... אבא הלך לבית כנסת אבא כן, אבא היה, אם נדבר עליו קצת, לאור האירוע שהיה לו עם ה... ב-1912, הוא התחבר לאיזה קבוצה של רשב"י, של רבי שמעון בר יוחאי. הקבוצה הזאת הייתה כולה קבוצה קבליסטית. זאת אומרת, הם הלכו לבית כנסת, מעבר לבית כנסת, ב-3-4 בבוקר היו מתאספים ולומדים זוהר. אני גדלתי על זוהר. מה זאת אומרת גדלתי על זוהר? בבית ראיתי ספרים של זוהר. שמעתי את אבי קורא ומסביר, דבר חשוב, לי היה חשוב, מסביר לאמא שלי דברים מתוך הספרים של רבי. אתה אמרת שטויות. ואני אמרתי, לא, לקבלה אני לא חושב שאני אמרתי שטויות. אני הייתי אתאיסט משום לא האמנתי כל כך האמנתי בכוחות הטבעיים. אני כבר אמרתי לך, הייתי ערני, אז ידעתי שיש כוחות בעולם. תקרא להם אלוהים, תקרא להם מה שאתה רוצה. אני אמרתי לעצמי. ואז לא יודע, אז לא התחברתי. לא הלכתי לבית כנסת מכיוון שהאווירה לא התאימה לי. אני לא מצאתי את עצמי שומע את הקולות האלה ואת הברכות למיניהם, כאשר הבנתי את המשמעות שלהם. כי אני, או שאבי תרגם לי אותם, או שאני לקחתי ספרים מתורגמים לשפה ששלטה בי, הצרפתית, והבנתי שזה תפילות רגילות, ברכות, יכול להיות אל זה ואל זה. אז זה אחד. חגים, פסח, ראש השנה, כל החגים עשינו, אבל אני, חג שזה חג, זה היה חג. הסתכלת מהצד. כן, לא, ישבתי, לא הלכתי לבית כנסת על בטוח. אני לא הייתי הולך. כפרות הכל זה... איך ילד בן זה שש? סימנים. סמלים. עשו כפרות? אני מתאר לעצמי שההורים שלי עשו. אתה לא זוכר את זה. אני לא זוכר, אבל אני מתאר לעצמי. ראש השנה, שופר. כן, שופר זה הדבר היחידי שאמרתי, הנה כלי מוזיקלי בשבילי. בשבילי זה היה כלי מוזיקלי. איך החברים שלך הם? החברים שלי התקנאו בי. כן? זו האמת. למה אני אומר התקנאו בי? מכיוון שאני הייתי חופשי. אני הייתי יותר חופשי מהם. הם היו תחת שליטה דתית של ההורים שלהם, אני לא. זה עונה על הדור? בוודאי, וזה גם מאוד מרשים. מרשים שההורים שלך לא הקפידו הבינו את נפשי. נגמרה המלחמה ב-45, נכון? כן. לא, אבל עוד לא נגמרה, בשבילי עוד לא נגמרה. הסתבר שאמא שלי הייתה זקוקה לחלב. ואני הייתי תינוק, הייתי בן 2 אמנם, אבל כנראה בתקופה הזאת, לפני מלחמה, האווירה הייתה מדוכאת, והיא לא מצאה חלב כי לא היה לה מספיק בשביל להאכיל אותי. אז ככה ב5, 6, 7, היא סיפרה, אתה חי מחסד, היא אומרת לי, למה? השכנה, הצרפתייה, נתנה לך לינוק. זה הדבר.
זאת אומרת, אני ינקתי מצרפתייה, שהיו שכנים שלנו, לא יהודים, הואיל ולאמי לא היה מספיק. מה שנקרא חלב נוכרי. מה שנקרא חלב נוכרי. כן. זה הסיפור שאמא שלי סיפרה לי. וזה הרשים אותי מאוד. וכשהפרופסור הזה מתל אביב, הגאונולוג, בא שאל אותי על הייחוס שלי ומצא את הקרבה לאינקוויזיציה וכולי, ועשה שורש, זרוע, נאמר, זרוע של משפחתי לאינקוויזיציה. אמר לי שאני שרדתי בחסד גם. אני רוצה להתמקד אותנו. נגמרת מלחמת העולם השנייה. אתם בפס? אנחנו בסדר, זה 45. 45 אני בן 8. 45 אני בן 8, כלומר אני בכיתה ג'. משהו כזה. בבית ספר צרפתי. כן, אני הייתי בבית ספר לא יהודי, צרפתי. איך קיבלו אותך החברים? היו לי חברים שם שגם כן היו בבית ספר. תראה, אמרתי לך, היו מעמדות. אני הייתי במעמד הזה שהלך לבתי ספר של הצרפתים. ולמה? והייתה קבוצה של יהודים בתוך הבתי ספר. אז אלה גם כן ממעמדות דומים לי. ולמה אני מציין זאת? כי היה בית ספר אליאנס. אליאנס היה לו שתי זרועות. הזרוע הדתית, שלמדו קודם כל דברי תורה ואחר כך הצרפתית עם המקצועות המדעיות. והייתה קבוצה שנייה של כמוני יותר קצת מיוחסת, שלמדה ישירות את הצרפתית על המבנה והדוגמה של בתי ספר בצרפת. זה עונה? אתה בבית ספר צרפתי. עד איזה שלב? עד בר מצווה למשל עשית? רגע, אני בן 8 כיתה ג' אמרתי, אחר כך הייתי עד שנת 1950. ואתה... 13, בגיל 13. אגב, אני לא עשיתי בר מצווה. זה מה שאני שואל. לא עשיתי. סירבת. לא עשיתי מכיוון הבעתי את רצוני ללכת לצרפת. הייתי חבר גורדוניה הבונים, אם אתה מכיר את המושג הזה. גורדוניה הבונים זו הייתה קבוצה של קיבוצניקים שבאו לשם לאסוף ילדים לקיבוצים שלהם. ובוא תשמע, על כל פנים הייתה קבוצה כזאת, ואני הייתי בצרפת בשנת ה-50 עד 53. לבד או עם המשפחה? לא, לא, לבד. אני לבד. ההורים התכוננו לבוא לארץ. אבל הם שלחו אותך? לא שלחו אותי, אני שלחתי את עצמי. נפרדת מהם? בטח. קיבלו את זה שאני רוצה ללכת עם הקבוצה הזאת של הבונים. הבינו מה זה. אמרתי לך, הם השתמשו במילה הזאת ציונים. הבינו שאני נמצא בקבוצה של הציונים. ואז הייתי 3 שנים בצרפת במסגרת עליית הנוער באיזה עיר שנקראת מונפלייה. היה איזה מקום, איזה כפר, שחצי מהכפר היה שייך לסוכנות. מה זה לסוכנות? הבתים, לסוכנות. ואז עליית הנוער השתלטה על זה, והוא נקרא קמבוס. כי הייתי שם 3 שנים, אני זוכר את השם. ושם למדתי עברית. אם כאילו למדתי טוב, כי עד עכשיו אני לא מדבר איתו. מדבר מצוין. לא, באמת. למדתי עברית שם, על בוריה. שם הייתם עד 53? שם הייתי מ-50 עד 53. ואז באתם כקבוצה לארץ? באנו, חלק בא כקבוצה וחלק כיחיד. אני מתוך הקבוצה שלי פרשתי
כי רציתי להקדים את העלייה שלי לארץ. ב-16 למרץ 1953, אם אתה רושם או ש... אמרתי מרץ, 16 למרץ 1953, עליתי לארץ, לחיפה, דרך האונייה שנקראת נגבה. אני זוכר את האונייה הזאת. הגעתם לפה? הגעתי, אני לא הגעתם, הגעתי לחיפה, ומחיפה, מאחר ואני השתייכתי לעליית הנוער ולקטו ילדים לקיבוצים, אני אמרתי להם, הכל טוב ויפה, אני באתי לארץ, אני הפסקתי את הלימודים שלי, אני מעוניין להמשיך את הלימודים. כבר מרד, אני לא רוצה קיבוץ. אמרו לו, יודע מה, אתה תעבור בחינה. אם תצליח בבחינה, נשלח אותך לאחד הבתי ספר של לנו הכי טובה בארץ, ותשמע תכף. ובכן, עברתי את הבחינה בהצלחה. ושלחו אותי לכפר הנוער בן שמן, כאשר אחד המורים שם היה שמעון פרס. ואחד המחנכים הגדולים במדינה היה אריה סימון, מחנך ידוע במדינה, שלימד אותנו שם. אני גדלתי שם בשמן 3.5 שנים, למדתי שם, עד גיוסי לצבא. אני מחזור אוגוסט של בוגרי התיכון. בזמנו הגיוסים היו בקבוצות של ידע, מי שיש לו ידע, מי שגמר בית ספר וזה. אז אני הייתי בקבוצה הזאת, והתגייסתי לגבעתי. ובגבעתי הייתי מ"כ, אחר כך סמל מחלקה, ועברתי מלחמה ב-56, כאשר הצרפתים הצליחו לנו מזון מלמעלה, כתוצאה מהסכם שהיה בין הצרפתים האנגלים והישראלים. ואת עזה המהוללת הזאת, אני עוד ב-56 הייתי שמה. ולהגיד לך דבר שלא ראיתי אותו עכשיו במלחמה הזאת או בכל השאר, אותנו כשנכנסנו ב-56 לעזה, קיבלו אותנו עם אורז. כי רצו אותנו שנבוא, או העמידו פנים שניכנס לשם. על כל פנים, באותה תקופה הם קיבלו אותנו ביפה. עד שירדנו יותר דרומה לכיוון מצרים, ושם היה מכה ב-56. אני זוכר את הפסקת האש שהייתה. אייזנהאואר הכריז על הפסקת אש. ההורים שלך כבר הספיקו בינתיים לבוא הנה? לא נתנו להם לבוא. תכף. אתה רוצה שאני אדבר על זה? הסתיימה המלחמה. הסתיימה המלחמה ב-56. ב-55, סוף נובמבר, נדמה לי, דצמבר. ההורים שלי נרשמו לעלייה ולא נתנו להם. לא נתנו להם לבוא. איפה היית? אני הייתי כבר בארץ. אבל איפה גרת? אחרי המלחמה, איפה גרת? הייתי גר בחיפה. אוקיי. גרתי בחיפה. הייתי גר בסחירות, היה לי כסף, ההורים היו שולחים לי, או דרך העולים שהיו מגיעים, היו מביאים לי כסף מההורים. ואז זה הכסף שהשתמשתי בו. מה עשית פה אחרי המלחמה? תכף. 56 מלחמה. תכף נתחבר לזה. היית בחיפה, הסתיימה המלחמה, חזרת לחיפה. חזרתי לחיפה, אבל אני לא זוכר מה עשיתי.
לא שאני לא זוכר, פשוט נעלם לי עכשיו. התחלת ללמוד, הכרת את אשתך? לא, 56, לא. גמרתי צבא ב-58, סוף 58, והחלטתי כמו כל הישראלים ללכת לטייל. הלכתי לאירופה, טיילתי קצת, ונגמרה לי הוויזה, ואז הדרך להישאר באירופה זה היה ללמוד. אני בחרתי ללכת לעיר שנקראת ליל בצפון, בצפון צרפת, ולמדתי שם, איך נקרא לזה, יחסים בינלאומיים והיסטוריה של, היסטוריה, מדעי ההיסטוריה. זה למדתי, אבל הייתי צריך להשלים את הבגרות שלי. למה להשלים את הבגרות? אני בוגר כפר הנוער בן שמן, בבתי ספר בארץ אז למדו 12 כיתות, ולא קראו לזה בגרות. בוא נתקדם, אתה שמה לומד. אבל אני אומר לך, למה אני מציין זאת? אני מציין זאת כי הצטרכתי ללמוד בשני כיוונים. הכיוון האקדמי, שהוא ההיסטוריה ביחסים בינלאומיים, והשלמת הבגרות שמה. וקיבלתי תעודה פרו משפטית, מה שנקרא שמה. שמה תעודה משפטית, יש לי אותה. כל מה שאני אומר מתועד אצלי. בוודאי. יש לי תעודות. ואז השלמתי וקיבלתי תעודה של בגרות צרפתית, מה שנקרא, מגמה משפטית. אז יש לי את התעודה הזאת. ויש לי את התעודה הזאת שלמדתי היסטוריה ויחסים בינלאומיים. ולמדתי את זה אחר כך, השלמתי את זה באחד המכונים שנקרא קולז' ליבר, חופשי. איך נקרא? קולז' ליבר אינטרנציונלי, בינלאומי. המשכתי שם יחסים בינלאומיים. חזרתי לארץ ב-1962, הלכתי למשרד החוץ ולא קיבלו אותי. למה? לא הייתי מספיק ידען, ככה אמרו. למה? הייתה לי שיחה כמו שעכשיו, לא התרשם. טוב, עכשיו אני בא מצרפת עם תעודות, עם זה, ואין לי עבודה וזה. באחד השבתות אני קורא בעיתון מעריב, מכרז למנהל ספרייה בעכו. אמרתי, זה יכול להיות טוב. אני הייתי ידען. הלכתי למכרז הזה, זכיתי, נהניתי מנהל הספרייה העירונית בעכו למשך 15 שנה, אני חושב, 1962 ל-67, כמה זה? 65? ל-77 או ל-67? 67. 5 שנים. לא, יותר. 75, סליחה. 75. 13 שנה. כן, אוקיי. הייתי מנהל ספרייה, והייתי מפקח ספריות, התמניתי. הקמת משפחה בינתיים? לא, משפחה אחר כך תכף. אוקיי. והתמניתי כמפקח ספריות מטעם משרד החינוך, והייתי מפקח ספריות תוך כדי העבודה שלי בספרייה, והקמתי ספריות בצפון. ופיקחתי עליהם, ויש לי תיעוד של... אוקיי. מה עוד להגיד? זה. ב-67 התפטרתי מהעניין הזה. 75. איזה? 75. 75 התפטרתי, והלכתי למשרד ממשלתי, כאשר גם שם עברתי איזה מכרז, והיה במשרד הכלכלה של היום, ושם
ביקשו ממני ללמוד דברים נוספים. הלכתי ולמדתי מקרקעין באוניברסיטה בתל אביב, מחלקה אני לא זוכר בדיוק איך קראו לזה. לא חשוב, בוא נתקדם כי אנחנו גם כן, אוקיי. אז זו העבודה שנייה שהייתי במשרד הכלכלה, משרד התעשייה, ביחידה לאזורי פיתוח עד 2001. וגם פה הייתי בולט, הקמתי הרבה מפעלים וקיבלתי הרבה... הכרה. כן. הכרה. כן, מה אני אגיד לך? הרבה. ילדים, אישה. התחתנתי ב-1965. כשעוד היית בעכו. הייתי בעכו עוד. לאשתי, ששמה מימי. מימי למשפחת רוזיליו. גם כן, רוזיליו, למה אני אומר את זה? היא ספרדיה טהורה גם כן. בסוף זה היה חשוב לך. אחרי כל האתאיזם וכל הסיפור, בסוף סמ"ט. כן. למה? למה אני... למה זה היה חשוב לך? או שזה במקרה? לא, אני מציין את זה רק בשביל להבדיל. איך הכרת אותה? איך הכרתי אותה? הייתי נער בוגר שהלך לכל מיני מסיבות. באחד המסיבות הכרתי אותה, היא הייתה עולה חדשה גם כן ממרוקו, אבל גם כן ממשפחה מאוד, הרוזיליו, משפחת רוזיליו זה משפחת ייחוס, והם דווקא ייחוס רבני. הסבא שלה אחד הרבנים שהיה שם. כמה ילדים נולדו לכם? נולדו לנו 3 ילדים, 2 בנים ובת. זה מה שיש. ההורים שלך מתי באו? הוריי עלו ב-1965. כשהתחתנת? לא, כן, נכחו בחתונה שלי. הוריי נכחו בחתונה. יש לי תמונה מאוד מפורסמת. עשית חתונה מסורתית לפי... ככה, בינונית, אבל יחד. הילדים שלך גדלו? הילדים שלי גדלו באווירה ישראלית טהורה, לאבא שידע לחנך יחד עם אשתו, ולמדו בבתי ספר מיוחסים, אפשר להגיד, כי אני בחרתי. לכאן, לנשר, מתי הגעתם? אני עזבתי את עכו ב-92, ובאתי לגור בנשר. קנינו את הדירה הזאת שאנחנו גרים בה. ואשתי היא אומנית בתחום הציור והקרמיקות. אני גם צייר וגם אחד התחביבים שלי הוא אסטרונומיה. יש לי טלסקופ מאוד גדול בבית, אני בלילות מסתכל על זה, ויש לי בלוגים בתוך גוגל על שמי. זאת אומרת, אתה פנסיונר עסוק. היום כן, אבל הדברים שאני אומר לך, תוך כדי עבודה עשיתי אותם. יש לי בלוג שלי באסטרונומיה. מה עוד דיברנו על עבודה? אני חושב שסיפרת לנו, הוריך עד מתי חיו פה? בהוריי, אבי נולד, נפטר ב-66. אמי 10 שנים אחרי, זאת אומרת 77, 8, כן. והם חיו איתי. מה הכי חשוב לך להגיד לילדים, לנכדים שלך? מה המסר שהיית צריך, אם היית צריך לסכם בשתי שורות?
מגיל שלהם, מהגיל הצעיר ביותר, עצמאים. להיות עצמאי זה לחיות עצמאי. לומדים את זה. במידה ומכוונים אותם לעצמאות, אז הם עצמאים. שלא יבואו להורה ויהיו תחת ההורה בכל הכיוונים. תיצור. ליצור את עצמם. לא, זה היה חשוב.